בוקר טוב, אנחנו היום יום שלישי לסדר פרשת אמור, 28 יום לספירת העומר. כבר 4 שבועות עברו מפסח בשנת תשע"ג. אתמול למדנו, דבר אחרון שלמדנו, שבכל זאת אפילו במקרה שאדם נאנס וקשה לו, אדם לא יכול היה להתפלל בציבור, התפלל רק ביחיד, אז מה יעשה בשביל שפחות או יותר יתקן את הנעשה? אז אמרנו, קודם כל שישים לב שצריך להתפלל באותו זמן שיודע שהציבור מתפללים. והבנו גם כן, אם לא הצליח להתפלל באותו זמן, אז בלית ברירה, לפחות כשהוא מתפלל ביחיד, ינסה להתפלל בבית כנסת. כמובן אמרנו, אם הוא אנוס גם לזה, אז אנוס רחמנא פטריה. אבל הבנו יוצא מן הכלל. אם האדם שהקהל מכבד בהיותו תלמיד חכם, אז אמרנו, האם עדיף לו להתפלל בבית הכנסת אפילו ביחיד, במקרה והוא מוכרח להתפלל ביחיד? אז הרי אמרנו שצריך להשתדל לפחות להתפלל בתוך בית הכנסת, אם הוא כבר בא מאוחר ומתפלל ביחיד. האם זה חל גם כן על תלמיד חכם? אז הבאנו מה שכתב המשנה ברורה, שפשוט שאם הוא תלמיד חכם אז ודאי יכול להיות חילול השם אם הם יראו שהוא בא להתפלל ביחיד. יתחילו אנשים לרנן, מה הוא בא להתפלל ביחיד, מה גם הוא מתפלל ביחיד, אבל הוא מורה דרך שלנו. אז זה קצת חילול השם, ולכן במקרה זה אומר המשנה ברורה, יותר טוב, עדיף שאם הוא מוכרח להתפלל ביחיד, שיתפלל בביתו דווקא. כן, זה היוצא מן הכלל כאן. כן, אנחנו מבינים שתלמיד חכם צריכים להיות זהירים יותר מאנשים רגילים, בדברים הרבה שמה יעוררו כל מיני שמועות שיש בהם מעין חילול השם. למה? כדי שלא יצא עליו לעז, ואם יוצא לעז עליו, זה חילול השם. אמנם אני אומר את זה על יהודי, על תלמיד חכם. מה עם יהודי רגיל? האם אין לו להיזהר? יהודי רגיל, עם הארץ נגיד, הוא לא תלמיד חכם, אבל הוא שומר תורה ומצוות, ואפילו אם הוא לא כל כך שומר תורה ומצוות, לא חל עליו הדין ש... צריך להיזהר שמה יחשבו עליו רעה, שמה יגרום בעניין בית הכנסת והתפילה. האם הוא יכול להמשיך לאחר למשל יום יום בלי להפסיק? אפילו שהוא לא נחשב לתלמיד חכם, אבל אדם נגיד שרגיל לבוא לבית כנסת והוא בא תמיד תמיד מאוחר, אין לו לחשוש? צריך להיזהר, גם יהודי רגיל צריך להיזהר. זכור לי, פשוט התעוררתי באיזה עניין של אחד הדברים שאני זוכר במני עוריי בעיר הזאת שנקראת מקנס במרוקו. מקנס זה לא סתם עיר, הייתה בה עיר של חכמים. אפילו המלך חסן השני בעצמו אמר לי, כשאמר לי מאיפה אתה, אמרתי לו ממקנס אנוכי. אמר לי, בלד לחכמים, זו עיר החכמים. מעניין, ערבי, מוסלמי. אז אחד הדברים הטובים שאני זוכר ממני עוריי, קודם כל שהיו שם הרבה בתי כנסת, כמעט אין רחוב שאין בו בית כנסת. ובכל בית כנסת אתה יודע, מתפללים בזמנים שונים, זה מתחיל ב-7, זה מתחיל ב-6, זה מתחיל ב-8. כשיוצאים מן התפילה, הקהל שיוצא ויוצא לרחוב, אז בלכתם בדרך בתוך הרחובות שומעים, זה בית כנסת נמצא, שומעים את הקולות של כתר יתנו לך עמוני אלוקנו מוסף. עוברים מצד אחר, אז שומעים בית כנסת אחר שאולי אין כאלוקנו אין כאדוננו. אז אותם הקבוצות שהיו נגיד אנשים שבאים ברחוב, גמרו את התפילה שלהם ועכשיו שמעו קולות של תפילה בוקע מבית כנסת אחר, נניח שזה קדושה, או נקדישך, או כתר, שצריך לעמוד.
אז אתה רואה אנשים עומדים ברחוב, קבוצות של אנשים עומדים ברחוב. למה? בגלל שהם שמעו קולות של קדושה שבוקעים מבית כנסת אחר, אף על פי שהם כבר גמרו את תפילתם, בכל זאת מפני הכבוד היו עומדים ברחוב כדי להגיד קדוש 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 בעמידה, וזה היה בזה קידוש השם גדול. באמת, אשריהם ישראל, אני, אחד הזיכרונות שלי בזה. עוד דבר היה זכור לי שם, וזה הנקודה שאני רוצה לדבר עליה. נניח קהל, הרי כשצריכים לברך ברכת הלבנה, אז הקהל מתאסף בחוץ, נכון? כמו שאנחנו כהרבה פעמים יוצאים לרחוב, אנשים עוברים ושווים, אבל הקהל המניין עומד בשביל לברך ברכת הלבנה. אני זוכר בעיר מקנס, כאשר היה קהל שמתאסף לברך ברכת הלבנה, או משהו אחר שמתאספים ברחוב להתפלל, אם היו אנשים יהודים עוברים ושווים, היו נעצרים ועומדים עם הקהל. אפילו שנדניח שהם כבר בירכו ברכת הלבנה. אבל יש קהל עומד בחוץ ומברך, גם הם עומדים איתו. וכך היה שכל יהודי הרגיש בעומק נפשו שהוא שייך לכל דבר שבקדושה. היה מעין אחדות כזאת. לצערי הרב, הימים והדורות השתנו. בימינו, לפעמים לא ככו. נכון שעדיין רואים פה ושם אורות טובים, אבל לפעמים אתה מבקש מישהו להשלים לך מניין, עובר ברחוב, אתה אומר לו, בוא בבקשה תשלים לנו מניין עשרה. יש כאלה שמסרבים ללא רחם, ללא רחמנות. ואם נניח עומדים בחוץ לברך ברכת הלבנה למשל, אז יש כאלה שעומדים ממשיכים ללכת, נגיד יצאו מבית כנסת אחר, ממשיכים ללכת. זה לא דרך נכונה בשביל יהודי. ראיתי כמה פעמים שיצאנו במוצאי שבת לברך ברכת הלבנה, ועברים מהבית הכנסת, יוצאים משם, וממשיכים כאילו זה לא קשור להם. אני יודע שהם לא, הם חושבים שהם כבר יצאו ידי חובה, לכן אומרים זה לא בשבילנו, זה לא בניין שלנו. אבל זה לא הדרך היהודית. כשאתה רואה יהודי לא נעצר ולא עומד, ואפילו מצד אלה משומרי התורה שיצאו מקהילה אחרת, ראינו דבר כזה שעומד ממשיך, חביבי, כאן יש לך קהל עומד מתפלל, תן כבוד בזה שתעמוד איתם. יכול להיות שאין בזה עניין נורא, כי הדברים רגילים, הם רגילים, אנשים לא חושבים שיש בזה משהו, אבל עם זאת זה לא הרגשה נעימה יוצאת מזה, ודי למבין בזה. מרן, בשולחן ערוך, בסימן צדיק בסעיף ח' פסק, במילים האלה, אסור לעבור חוץ לבית הכנסת בצד שהפתח פתוח בו בשעה שהציבור מתפללים. למה? כי הוא נראה ככופר, כך כותב מרן. למה? כיוון שאינו נכנס להתפלל. אבל הוא כבר התפלל נניח, ועכשיו הולך לעבודה שלו. אומר מרן, תיזהר, אם אתה עובר דרך בית כנסת, מצד הפתח שפתוח, ואתה רואה ציבור מתפלל בפנים, ואתה ממשיך ללכת, אפשר שזה אסור. אמנם, אחר כך מרן אומר לנו דרכים שזה מותר, נניח אם הוא, לא, אם הוא גם הוא לובש תפילין, ורק, אז כל, אין מי שידון אותו, אז הם אומרים, ואתה הולך לבית כנסת אחר. או אפילו אם סתם יש בית כנסת אחר באותה עיר, אז אנשים לא יחשדו בו, אומרים, בטח הוא הולך להתפלל במקום אחר. אז הוא לא נראה ככופר. או אם הוא נושא מסוי. נושא מסע, סימן שהוא בתוך עבודה שלו, אין לו זמן להיכנס. אבל אם אין כלום מכל זה, אלא רק עובר, והוא נראה, הוא ממש נראה חופשי, אין שום עניין. ולא נכנס להתפלל, זה לא טוב, אומר, שינסה לעבור מצד אחר. למה? כיוון שהוא נראה ככופר. ההלכה הזאת, זה מה שהזכיר לי את מה שסיפרתי לכם מקודם. שהיו אנשים עוברים, אפילו שהם כבר יצאו ידי חובה, רואים קהל עומד, עומדים איתו. למה? יהודי שייך ליהודי אחר, ישראל ערבים זה בזה. אין דבר כזה, אפילו שיש בתי כנסת שונים ומניינים שונים, זה לא אומר שאדם לא שייך לשני. עדיין עם ישראל אחד הוא, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. זה לא סתם.
אמנם הדין הזה שהבאתי ממרן זה לא דומה במהותו למה שסיפרתי, אבל ניתן להבין שמתחת, כלומר בפנים, בעומק, גם העניין שהזכרנו, גם הסיפור שאמרתי לכם מהעיר מקנס, הוא נכלל בתוך זה. כי הרי מרן, הוא אמר את טעמו של ההלכה הזאת. מה היה הטעם שאמר? שהאדם שעובר ברחוב, נכון, והולך, כשהציבור המתפלל נראה מפתח בית כנסת, והוא לא מצטרף להם, נראה ככופר. הוא לא אומר שהוא כופר, אבל זה נראה. יהודי צריך להיזהר אפילו ממה שנראה. זה חובה גדולה. הרבה פעמים יש איסורי שבת שלפי הדין מותר, ובכל זאת זה אסור. למה? כי זה נראה כמו דבר של חול. במסכת שבת מלא דוגמאות כאלה. אז גם כן כאן, משום שנראה ככופר, צריך להיזהר איך הוא הולך. ולכן אסור לו לעבור מהצד הפתוח ההוא. הוא מוכרח ללכת, יעבור מצד אחר. שלא יראו אותו שהוא עובר ליד הציבור המתפלל. ואם כן, איך שהמצב נראה, הוא הקובע בדין הזה. לפי זה, מה שאמרנו מקודם, שייך גם כן לדין הזה, שהוא מדינה דגמרה, זה דין שבא מגמרה במסכת ברכות בדף ח', עיין שם. ואם כן, תשובתנו תהיה, שאכן, מה שאלנו בהשאלה מקודם, אמרנו, האם רק תלמיד חכם צריך להיזהר? לא, יהודי רגיל לא צריך להיזהר? ודאי שגם יהודי רגיל. ודאי, גם יהודי פשוט צריך להיזהר שלא ייראה ככופר. או שהוא מנותק מקהל זה או אחר. גם הניתוק מקהל זה שחושב, אני הייתי בקהל שלי, זה לא קהל שלי. זה מגונה מאוד. מפריד עצמו מן הכלל, אסור. בעניין אלה שמתפללים בחוץ, למשל, ועובר יהודי, ולא חפץ להתפלל עמהם, כי כבר התפלל נגיד, או שיש לו תשובה אחרת, אז זה טוב וישר שידקדק בפסיעותיו ויעבור מדרך אחרת. ואם אין לו דרך אחרת, חייב לעמוד איתם. העצה ישרה היא שיעמוד מעט עם הקהל, אפילו רק קצת. יעמוד קצת, נותן קצת כבוד, ואחר כך ממשיך. בדרכו. אז כבר לא יחשדו בו. אבל כמה יגידו? אנשים מיד אומרים, מה? הוא לא איתנו, הוא לא שייך. ככה היה, זה בדיוק מה שקרה. אני אתן לכם עוד דבר אחר שאני נזכר בו בעיר מקנס. כשהיה נפטר מישהו, החברה קדישה היה להם סדר איך היו עוברים דרך הרחובות עם המיטה של הנפטר. ואז מכל בית אתה רואה אנשים יוצאים בשביל להצטרף ללוויה. ויש כאלה שמצטרפים ללוויה עד שמגיעים לבית הקברות, ויש כאלה שיוצאים, הרי אין להם זמן, לא לכל אחד יש זמן, וגם זה לא שייך לו, זה לא משפחתו, אבל מצד הכבוד יוצאים מן הבתים, הולכים, עוברים 400 עם המיטה וחוזרים הביתה. זה הדרך הישרה של יהודי טוב. ככה בזה מתקיימת החובה היהודית. הרי אנחנו יודעים שלהיות יהודי זה לא פשוט. אשריו למי שזכה ונולד יהודי. אבל לכל מלכות יש התחייבויות. אם היהדות זה מלכות, אז יש התחייבויות שאדם צריך נורא להיזהר שינהג כמו יהודי טוב. כל זה כמובן אני אומר להבנתי, אבל נראה לי שהדברים פשוטים וברורים. מי לא יסכים להם? ככה גם כן בדין מי שעומד מאחורי בית כנסת. אנחנו למדנו את ההלכה הזאת אתמול. שאסור לעמוד מאחורי בית כנסת. גם כן משום שנראה. יש לפעמים שאדם יוצא בחוץ, יש לו איזה טלפון לענות לו, משהו כזה. אולי זה לא נורא, זה תלוי עד כמה זה דחוף. אבל צריך להיזהר שלא יראה, מישהו יראה אותו, אז מה? הוא מתפלל בחוץ מכיוון אחר, והם מתפללים בכיוון הזה. יכולים לחשוב שזה שתי רשויות, כן, כמו כן, בכל עניין שיש בו דמיון למצב שיעלול להיראות ככופר, או כנפרד מעמו, בדבר שבקדושה הזה, הוא צריך נורא להיזהר. אני אוכיח לכם את הדברים מגמרה. הגמרא במסכת ברכות בדף סמך א', מביאה עניין נפלא. תראו עד כמה זה חמור. כשמה הגמרא אומרת ככה,
אמר רבי יוחנן, אחורי ארי ולא אחורי אישה. וכלל ראשון, יותר טוב להיות מאחוריו של אריה, שזה סכנה גדולה, מאשר להיות מאחוריה של אישה. למה? יצר הרע. זה א', אחורי אישה ולא אחורי עבודה זרה. אם אתה הולך בכיוון שאתה עלול להימצא בפני עבודה זרה, מוטב שתהיה אפילו, ואין לך ברירה, או אישה או עבודה זרה, יותר טוב להיות מאחורי אישה. אחורי עבודה זרה ולא אחורי בית הכנסת, בשעה שהציבור מתפללים. תראה עד איפה יחמירו, אפילו עבודה זרה יותר טוב לעבור דרכה, מאשר לעבור מאחור, מאחוריו של בית כנסת, בשעה שהציבור מתפללים. וכל זה למה? שלא יחשבו שהוא לא מאמין, למשל. תראה כמה יהודים, לצערי הרב, עושים דברים, מחללים שבת בפרהסיה, עושים דברים, ומיד אנשים יודעים שדנים אותם שככופרים. כמה יהודי צריך להיזהר במעשיו, שלא יחשבו עליו שהוא נראה ככופר. תראה, מגמרה זאת, כמה זה חשוב שלא ייראה בצורה כזאת. בגרסת הריף, רבנו יצחק אלפסי, הוא גורס אחרי אישה. הוא לא אמר אחרי אישה ולא אחרי עבודה זרה. הוא אומר אחרי אישה ולא אחרי בית כנסת. כלומר, עדיין, אפילו יש יצר הרע עם אישה, יותר טוב שלא להיראות ממש. כי הרי מאחורי אישה זה לא אומר שיהיה לו יצר הרע, זה אולי הוא לא... אבל שמה. אבל בכל זאת, מאחורי בית הכנסת זה כבר לא הוא, זה כבר מה הציבור חושב עליו. הבנתם? כדי לעיין בחידושי אגדות של המהרש"א, שמה שהוא כותב, עבודה זרה ואישה, ילך אחרי אישה, ולא אחרי עבודה זרה. בית הכנסת ועבודה זרה ילך אחרי עבודה זרה ולא ילך אחרי בית הכנסת. כך כותב המהרש"א. אם כן, מפליא הוא לראות כמה הרגישו רבותינו ז"ל בעניין זה על יהודי שנותן הרגשה שהוא לא מצטרף לעמו או שנראה ככופר. והמבין יבין וירגיש כמה עמוק העניין הזה. רק עוד מילה אני אוסיף ליום. האם יש מצב, אמנם כבר עניתי על השאלה הזאת, אבל סתם להביא אותה כפי הסדר, האם יש מצב שאין חשש לחילול השם, אפילו במצב שתיארנו? כבר עניתי, נכון? דיינו, אדם עובר על פני מתפללים ולא מצטרף להם. אז אמרנו, צריך להיזהר שמה יש בזה, שמה ייראה, שהוא נפרד. אבל האם יש מצב שאין חשש בזה? מרן בהמשך דבריו, כמו שאמרנו לכם, בסעיף ח' כתב, ואם נושא מסוי, כלומר בתוך עבודה מסכן הוא עובד, או של לבוש תפילין, או שיש שם בית כנסת אחר בעיר, כלומר מה שאמר מרן זה רק אם יש בית כנסת אחד, בכל הכפר, נגיד, ואז אתה עובר בשעה שהציבור מתפללים, מיד ודאי יחשבו שאתה לא אכפת לך, אז הוא נראה ככופר. או שיש אפילו בית כנסת אחד, אם יש לו פתח אחר. מה? כי הציבור יגיד, רואים אותו, הוא לא עובר מכאן, הוא לא נכנס, סימן שהוא ייכנס בפתח השני. אתה מבין? או שרוכב על בהמה, למשל. אז הוא עובד, אדם שעובד, נושא מסע. בכל זה, זה מותר. כך כתב גם כן מרן בבית יוסף, בשם רבנו ירוחם. כן, העניין מובן. כי המצב שיש עליו מסוי, אין מי שיחשוד בו לרע, אלא שיש לו ודאי משימה. וכן אם לבוש תפילין, אם עובר מקהל זה, יאמרו שהוא הולך לקהל אחר, וכו' וכו' וכדומה, ואין רע בזה כלום. מה שרע הוא שהמצב נראה שהוא כמו, לא שהוא כופר, אלא נראה ככופר, זה כבר איסור גדול. אם כן, היהודי מצווה לפשפש במעשיו, אפילו בדברים שהם מותרים, אלא שנראו כדבר שהוא שלילי, הוא ייתן את הדין גם כן על זה. כמו שכתוב בפסוק בקהלת, האלוהים יביא במשפט על כל נעלם. אמנם זה פסוק שמתפרש להרבה דרכים, אבל בדרך שלנו זה גם כן. אדם עובר מאחורי בית כנסת למשל, בשעה שהציבור מתפלל, והראש שלו, המוח שלו בדברים אחרים, הוא לא שם לב. הוא לא יכול לחזור בתשובה על זה. למה? הוא לא חשב שהוא עשה איזה עוון. ואז הקדוש ברוך הוא מביא במשפט על כל נעלם, אפילו על עוונות שאדם עשה ולא שם לב,
ייתן את הדין על כך. ובוודאי במצב שכמו שתיארנו עכשיו, שברור שיכול להיראות, כמו למשל, יהודי, יום שבת הולך עם אוטו, ובא וחונה עם האוטו שלו ליד בית כנסת. השם ישמור. זה יהודי שלא יכול, לא יכול לצאת מזה. אפילו תשובה, אני לא יודע אם זה יועיל לו. כי הרי הוא גרם חילול השם, וכבר בזה קראת את עצמו מכלל עמו. או האדם שנכנס למסעדה של נבלות וטרפות, במקום איפה שכולם רואים. אז מלבד העובדה שהוא נכנס מסתמה לאכול דבר שהוא לא קשר, יוסיף על זה גם הדין של חילול השם. וכיוון שהוא לא חושב על זה, אפילו שהוא יודע שאסור לאכול נבלות וטרפות, אבל הוא לא חושב שיש לו עוד איסור בצד של חילול השם, אז הוא מעולם לא יחזור בתשובה על זה. הוא יחזור בתשובה מקסימום על זה שאכל נבלות וטרפות. מה יעשה עם עוון שגרם בזה לחילול השם? אז זה אחד הדברים הקשים ביותר שיש. איך עושים בשביל לתקן דבר שלא זוכרים ושלא יודעים שעשינו. אז נסתפק בזה להיום. ונעבור לגמרא.